זאת גם הישות הראשונה, שהיא האחדות של המציאות דניאל עם עצמו. פה יש הסבר שכמובן כל הדברים מתבארים במקומות אחרים, שהאחדות של המציאות זה אלוהים עצמו. זאת אומרת, בכל מקום שמדברים על אלוהים, הכוונה האחדות של המציאות. כשאתה אומר אני, ואתה מזדהה עם הגוף, אז אתה לא הראשון. אבל גם כשאתה מזדהה עם התודעה, אתה לא הראשון. אתה צריך להגיד אני, ולהזדהות עם האחדות של המציאות, שזאת הישות הראשונה. אתה צריך להבין מה זאת הישות הראשונה, ואתה צריך להבין שזה אתה. מה זה הישות הראשונה? שאין הגדרה? לפני הכל, מה שהיית...